מאחל לה שיהיה לה חיים ארוכים, ושרק תסמיכו יקרו בגיל 70, 75 אפילו לא עשינו לה. אבל נראה, אולי גם נעביר לה. חזר לך פורח היום, ים הולדת לקטן. יום הולדת ה-70 ערבים. יצא! טוב תינוקת. נכון? אני מחכה. ואנחנו אוהבים אותה. אמא יקרה, אנחנו מאחלים לך שפע יכולים עוד. יהיה אושר. כל דרך שתבחרי. בהצלחה ובריאות ושמחה סבתא, המון מזל טוב בגיל 70, שתמשיכי להיות כמו שאת, תתענייני מהחיים, תמשיכי לדקות כמובן.